נראה לכם שזה קל, אבל זה אחד הלא קלים בכלל. וזה נקרא שיחת חברים. הרבה אנשים חושבים שיחת חברים זה בוא כוס קפה, עוגה, בוא נפתח מנגל, בוא נעשה על האש, בוא נשב באיזה מקום, בוא נדבר על האבדה. רבי נחמן אומר, שיחת חברים זו השיחה הכי חשובה שיש לאדם ביום שלו. מכל מה שעושה בן אדם ביום, הוא לא יודע מה יכול להציל את עצמו או את זה שעומד מולו, כמו שיחת חברים שלו. מאיפה זה בא? אומר רבי נחמן, מאהבת חינם שיש לעם ישראל אחד כלפי השני. הליקוטי מוהר"ן מביא שבעקבות שנאת חינם נחרב הבית, ובגלל ששנאת חינם מתמשכת לא ייבנה בית שלישי עד שלא נרבה אהבת חינם בינינו. אומר רבי נחמן, ולא מציתי בשום מקום בתורה אהבת חינם יתר על אהבת חינם שיש בין חברים. מה זה אהבת חינם? זה אני אוהב אותך, אתה אוהב אותי, אני תומך בך, אתה תומך בי, אני מקשיב לך, אתה מקשיב לי. זה אהבת חינם. לצערי, אבישי, כמה יש אנשים היום שיש ביניהם אהבת חינם? בודדים. בודדים מאוד. אומר רבי נחמן, ואותם אלה שאוהבי חינם, תמצא בהם שיש בהם אהבת חברים. שאהבת חברים היא זו שמובילה את האדם לאהבת חינם. שרוב כל הצרות בעולם היו לא מתקיימות לולא אדם היה מאזין ומחייך לחברו. מה, איך כתוב? גדול המלבין שיניו ממשקהו חלב. איך אומר משלי? דאגה בלב איש יסחנה. אומר שלמה המלך בחוכמה שלו, אומרת הגמרא, אומרת, אם אתה רוצה להוציא דאגה מהלב, תמצא חבר טוב. אם אתה רוצה להתפטר מאיזה רעה חולה שיש לך, תמצא חבר טוב. אתה רוצה שהדאגה מהלב תצא לך, דאגה בלב איש. יש לך דאגה בלב? יסכן, אתה יודע, היום בחוץ, איך אנשים אומרים, אני רוצה לפרוק. כמה פעמים אתם שומעים את זה? מנשים בעיקר, כן? ויש לא תטו, זה לא רק בין אנשים. רוב היום העולם, פעם זה היה לכל אחד היה רואה חשבון, לכל אחד היה עורך דין, היום לכל אחד יש פסיכולוג. מה עושה הפסיכולוג? יושב ושומע. מה העבודה של הפסיכולוג? הוא יושב ומקשיב לך, מתוך שעה שאתה אצלו, 59 דקות אתה מדבר, הוא רק עושה לך עם הראש, כן, כן. אני מבין אותך, הוא אומר לך. אני שומע. כן, כן, אני מקשיב. אתה צודק, הצדק איתך, אתה משאיר, תוציא, אתה מוציא. ומה אומר לך בסוף? איך אתה מרגיש? אתה אומר לו, הקלה. הוא לא עשה הרבה, אבל הוא עשה מה שירח ברבי נחמן אומר שזה הכי קשה, לשבת ולהקשיב. מתי אדם פותר חצי מהבעיות שלו? שיש מי שמקשיב לבעיות שלו. מתי אדם פותר את החצי השני? מתי שהוא גם מגיב לו ונותן לו עצה או חיבוק או חום או תמיכה. הבעיות שלו נפטרות. אומר שלמה המלך, דאגה בלב איש. יסחנה. אתה רוצה לפתור את הבעיות שלך, את הדאגות שלך להוציא? תמצא מישהו שיקשיב לך. תמצא מישהו שיש לו סבלנות איתך. תמצא מישהו שיאזין לך. מישהו שיקלוט את מה שאתה אומר. יבין את מה שאתה אומר. ידע לחבק אותך. ידע לענות לך, וגם לייעץ לך על מה שאמרת לו. אומר רבי נחמן, אם הייתם יודעים כמה אפשר לפתור בעיות אחד לשני, על ידי הקשבה והבנה, אכלה, תמיכה, הייתם הופכים אותה לעבודה, ויש הפכו אותה לעבודה, אבירן. היום בן אדם זה עבודה שלו. יש כאלה 100 שקל, יש כאלה 750 שקל. לשעה שהוא יושב מדבר ואתה מקשיב. הוא הפך את זה לעבודה. הוא נותן לך כלים, נותן לך קצת עצות,
אבל הרבה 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 מה שהוא עושה הוא מקשיב לך לבעיות שלך. אומר רבי נחמן, רוב הבעיות איך פותרים אותם? שיחת חברים.